והטיפו ריקוד מעגל של רבקה שטורמן. לילדים, טקסים, בעיקר. מתחילים ברגל ימין, שישה צעדי ריצה וניטור דפקה שמאלה. יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 פעמים, 4, 5, 6, הופ, הופ. 3, 4, 5, 6, הופ, הופ, פעם אחרונה, 3, 4, 5, 6, 7, 8. חלק שני, פנים לחזית, זזים לצד ימין, פתח סגור, פתח סגור, רוץ, רוץ, 3, 4. צד שני, פתח סגור, פתח סגור, 1, 2, 3, 4. הצידה, פתח סגור פעמיים, למרכז 4 צעדי ריצה, החוצה 8 צעדים, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. בואו נעשה את הריקוד מהתחלה. חלק ראשון, והטיפו, והטיפו, הערים אסיס. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 1, 2, 3, 4, 5. חלק שני, והטיפו, והטיפו, הערים אסיס. והטיפו, והטיפו, הערים אסיס. וכל הגבעות התמוגגנה, טירה טיטה טיטה טם, התחלה ויה פה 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 פה. והטיפו, והטיפו, אל הערים אסיס, לכל הגבעות התמוגגנה, לכל הגבעות התמוגגנה, והטיפו, והטיפו, אל הערים אסיס, והטיפו, והטיפו, אל הערים אסיס, לכל הגבעות התמוגגנה.